הזוהר הקדוש, דף היומי, שיעור למתחילים, אנחנו עומדים היום בעזרת השם, עמודים, למד א', למד ב', למד ג'. אנחנו נמצאים בעוד סעם אחד בעמוד למד. המשך המאמר של קיבוץ גלויות ותחיית המתים. ונלמד היום גם מאמר, והגדלו הנערים כצייד בפיל. קשר למאמר הראשון, מתי תהיה הגאולה? מתי תהיה תחיית המתים? במה זה תלוי? מי זה המתים האלה שצריכים לחיות? יושב רבי אלעזר בן ערך ומצטער. למה? כי שמע מבעלי המשנה שיהיו צרות וכמה מלחמות יתעוררו על ישראל והשעה נמלט מהם. חושש. מה חושש? ממה הוא חושש? אלא הוא אומר, אני רואה אריכות יתרה לשוכני עפר. שבתף חטא יעמדו לתחיית המתים. מה זה תף חטא? כמו שכתוב, על בני חטא. מה זה בני חטא? אומר, שבני חטא הם אותם בחינות של ההשתוקקות הגדולה שבאה לעולם. אומר, צריכים לעשות תשובה. איך הם יעשו תשובה? אומר, זה באלף השישי לתף חטא שנים. דיינו בהי, תף חטא. ואז יהיה תחיית המתים. או קיבוץ גלויות לפני תחיית המתים. אז מתי יעמדו לתחייה? אומר, 408 שנים מאלף השישי יעמדו לתחיית כל שוכני עפר. בקיומם. לכאורה היה צריך להיות כבר לפי התאריכים של השעון. אבל אנחנו לא יודעים זוהר לפי השעון. כי הזוהר לא מדבר איתנו על גשמיות. אז מה זה באלף השישי? אלף השישי זה מדרגת היסוד. אלף השישי זה כמו היום השישי בבריאה. זה הזמן של הגמר של היגיע. מתי הוא הזמן של הגמר של היגיע? אומר שזמן של גמר היגיע הוא כאשר יש בנו את הכוח, את הכוח להתעורר מאפר. וזו הנקודה העיקרית שרוצה לומר. אומר, אבל מתי זה יהיה? מתי עושים את התשובה? אומר רבי יהושע, לא יקשה לך אריכות, כי יש כמה כיתות, כל אחד קם במצב אחר. ואת יודע על מה החשש הגדול, הוא אומר לו, שבאריכות הזאת יהיה צרות. מי יישאר בשמירה דתו? ופה יש איזשהו משהו שצריכים להידרש אליו. יש איזושהי תנועה, תנועת הפרבולה. כשאתה בא מלמעלה למטה עד הנקודה של, נקודת המינימום של הפרבולה, אז שמה בנקודה הזאת, אתה מרגיש את הפרטיות שלך במלוא עוצמתה. הוא אומר, בנקודה הזאת אני פוחד. כמה זמן זה ייקח לאדם, עד שבאמת יתעורר מהמקום הזה וירצה להתחיל לעלות? כמה זמן ייקח לו? יש אנשים שנתקיים ככה כל חייהם. וזו הצרה הגדולה ביותר. את צרה היא ליעקב. וממנה יבשע, היא מלך בדרך תורה. אבל מהנקודה הזאת אני פוחד. אי אפשר בלעדיה, ולכאורה קשה מאוד איתה. נותנים לאדם פרטיות, מרגיש קצת חוזק פרטי, כל הבריאה עשתה תנועה, לקראת איזושהי עצמאות, פתאום בונים מגדל בבל, רוצים למרוד בהשם. נותנים לאדם עצמאות, רוצה להיות פמיניסטי כלפי השם. אומר, מה רק השם קובע? אני רוצה איתו שוויון זכויות. הוא קובע, גם אני קובע. רגע, רגע, פה לא רבים על שליטה. באים לה ביחד. אתה רוצה שהכוח שלך גם יבוטה לה ביחד? עד רבה ועד רבה, אומר לנו הקדוש ברוך הוא. אבל כשאתה רוצה למרוד בי, ולהגיד, אתה אל תגיד לי מה לעשות, פה מתחילה להיות כבר בעיה.
פה מתחילה להיות דרישה של בית ממשלות. אתה רוצה שתהיה ממשלה גם לצד הבריאה, גם לצד הלבנה, זה בסדר. אבל כל הכוח העצמי שלך צריך לבוא לה ביחד. ושם, בדיוק שם הוא אומר, אני פוחד, אני מפחד, כל הצרות מגיעות משם. כל המלחמות מגיעות משם. שואל, אז מתי תהיה ישוע? אומר לו, כתוב, יהיה אור. יהיה אור. מה זה יהיה אור? הוא אומר, אור גימטריה רז. נתינת האור, שהיא התשובה השלמה של התענוג מהאמת, שמה שיהיה גם אחרי תחיית המתים, זה סוד. זה בא בסוד. אי אפשר לדעת מתי זה קורה, זה בא מלמעלה. ומה אני צריך לעשות? אתה צריך לעשות את התנועה שלך לקראת הדבר. ולהתעקש. כמו מרדכי שמתעקש כנגד המן. ומתי? והעיר שושן נבוכה. דיינו מתרוצים הבנים בקרבה. מה היא תעשה? אומר, אדם כל יום צריך לצפות לישוע. כל יום הוא צריך לצפות מתי הקדוש ברוך הוא ירחם עליי. צריך תפילה. צריך להאמין שזה בא מלמעלה. וזה לא תלוי רק באדם. אם זה היה תלוי רק באדם, אז תפילה לא הייתה עושה מחצה. אנחנו מביאים בחצית השקל את השיקול הדעת האמוני כדי להגיד, אני רק חצי. אני לא דבר שלם, אני תחתון. שאני חצי מהעליון, אין לי שלמות מצד עצמי. והתפיסה כאילו יכולה להיות לי שלמות מצד עצמי, היא הדבר שמפריע, והיא גורם לצרות הכי גדולות. כמה שנים זה לוקח? יש אומר רדו, יש רש דלת יוד, על רדו אפשר להסביר קצת יותר כי למדנו. בשאר הכוונות שרדו שנה זה 10 פעמים עקב. עקב זה לשון עתידי. גם אומר למשה רבנו, עקה שלחני עליכם, כך תגיד להם. מה זה עקה? עקה זה אומר התקווה, העתיד, ההסתכלות דרך, בדרך מטרתית. זה מה שמוציא את האדם ויכול להוציא אותו מהנקודה הפרטית שלו. במה זה תלוי? מתי התעוררו? מתי התעוררו? מתי תהיה תחיית המתים? כשירכב כל הגוף. כשהגוף ירכב באפר, אז תהיה עצם הנות שיכולה לקום לתחיית המתים. מה זה לירכב באפר? להיוולות באפר. להתעורר מהתפיסה שהמצב קובע. להתעורר מהתפיסה שהעולם הזה קובע, שהחומר קובע. להבין שרק הצורה קובעת. ויש צורה נכונה ויש צורה לא נכונה. בכל מקרה הצורה הקובעת, הצורה שבה מנת להשפיע, של חיבור, של יחד, היא הקובעת. עד לפה פחות או יותר המאמר הקודם. מאמר הבא, כאילו ממשיך אותו. כתוב, ויגדלו הנערים, שואל, ממה הם גדלו? מה זה גדילה? גדילה באה מאברהם. שזה הצד של אברהם, צד ימין, חסדים. הגדילה... זה שהוא מחלך אותם במצוות, אז הם גדלים. במה הם גדלים? שכל אחד גדל לפי הטבע שלו, והטבע כבר למדנו, אינו משתנה. יש ימין ויש שמאל. הנפרדות שלהם, של ימין ושמאל, שהם לא באים ביחד, זה כדי שמצד עצמם הם יבואו ביחד. למה מפרידים? למה לוקחים פאזל ומפרקים אותו? אי אפשר לתת תמונה שלמה? כדי שהילד, הוא יבנה לבד את הפאזל. ואז ההרגשה של הביחד, של השותפות, באה מזה שהנברא, יש לו עצמאות, יש ימין ושמאל, ואז יבוא לביחד. הביחד יבוא, הכלל הזה שבא, הוא בא מלמעלה. עשיו איש צייד. אז למה אבא שלו מברך אותו? למה רוצה לברך אותו? מה, איך יכול להיות שאת הצדיק הזה, שהשכינה שורה אצלו, שואל הזוהר הקדוש, איך יכול להיות שלא ידע? אולי תגיד, השכינה לא נמצאת אצלו? לא יכול להיות, אומר הזוהר. הרי ברך את יעקב, אי אפשר לברך אותו בלי השכינה הקדושה. משהו שהשכינה הייתה איתו, אז מה קרה? למה הוא לא יודע? תשובה? שהשכינה מסתירה לו. היא לא רוצה להראות לו שזה כך. למה? כי יש כוח של המשכה וכוח של קבלה.
כוח המשכה הוא כוח שונה מכוח הקבלה. מושכים בדבר העבה ומקבלים בדבר הזך. ולכן ההמשכה חייבת להיות בקו שמאל, ברצון הפרטי. אבל הקבלה היא לא ברצון הפרטי, היא ברצון הזך. אבל אם אני אמשוך ברצון הזך, רק מבחינת יעקב, ויבוא לברך רק את יעקב, ואני מושך ברצון הזך, אז כל מה שאני אקבל, זה לפי מה שמשכתי. אני לא יכול לקבל יותר ממה שמשכתי. אז מה אני צריך לעשות? למשוך ברצון של הפרטיות שלי, אבל לקבל בה ביחד. למשוך בדרך של עשיו, ולקבל ביעקב. אבל זה בתנאי, שברור שיעקב הוא הבכור. כמו שלמדנו, בנזיד הדשים. שאמר לו, זה נכון, ההמשכה צריכה להיות איתך, אבל יש הופכיות כלים ואורות. שחייב להיות השוואה צורה בין האור המתקבל לבין הכלי. וככל שהכלי יותר זך, הוא מקבל יותר אור. למה? כי הוא הצורה. הוא יותר קרוב לצורה. כי לא החומר מקבל את האור, אלא הצורה. צד האמונה, קו הימין מקבל, אבל אני לא יכול למשוך בקו ימין. קו ימין, אם הוא ימשוך, הוא ימשוך רק חסדים. אז אני אקבל רק חסדים. אם אני אמשוך רק ממה שאני יכול לאהוב, אז אין לי, לא אמשוך אור מספיק גדול, שאפילו הוא יבוא לאהבה. הימין, אני לא יכול למשוך רק את מה שקשור לחסד, כי יגיע רק עוד החסדים. אור של אמונה. אור של אמונה לא מספיק לאהבה, לא תהיה אהבה. אור של אהבה בא מהרצון לקבל. אין אהבה בלי רצון לקבל. אין אהבה בלי יצחק. לכן ויהב את יצחק. למה ויהב את יצחק? כי ביצחק למדנו בזוהר תלויה אהבה. שאהבה זה לא רק נתינה כמו שלומדים הגויים. אהבה זה שיבוא האור לרצון לקבל, שהרצון לקבל שלי, הרצון לסיפוק אישי, יהיה שותף. שהפרטיות שלי גם תהיה שותפה, אחרת לא תהיה בחירה. אם אני לא מביא את הפרטיות שלי. לכן השכינה צריכה להסתיר כשמושכים את האור, ולגלות כשמקבלים את האור. לכן יש שני שלבים, ברצון ושוב. ולמה זה קורה? כי חייבת להיות תנועה מהנברא לבורא. ואם לא יהיה צד של הנברא, אז לא תהיה את התנועה מהנברא לבורא, בכלל לא יהיה נברא. אבל אחרי שיש נברא, צריכה להיות ממנו תנועה, כמו בזיווג דעקה, תנועה לקראת היחד. אם לא יהיה קודם כל ההתבטאות שלה לבד, לא תהיה תנועה לה ביחד. ואם לא תהיה תנועה לה ביחד, אז אתה תישאר רק במקומך או לא תהיה. אז אם נותנים לך את הכוח העצמי שלך, יש לך את האפשרות לעשות תנועה. זאת אומרת שכל פעם שאנחנו פוגשים את הרצון העצמי, את ההשתוקקות, את הרצון לסיפוק, זה רק אימון לבוא לה ביחד. זה רק סוג של הזדמנות לבוא לה ביחד. אתה מרגיש שאתה רוצה משהו, יש לך הזדמנות לבוא לה ביחד. ולכן, מה שאומר אני אברך את עשיו, אומר אני אתן אפשרויות בחיים. כל פגישה שלך עם הרצון העצמי שלך זה הזדמנות לאהבה. זה לא אהבה, זה הזדמנות לאהבה. כי תזכור, יעקב הוא הבכור. שהוא האמונה. ממנו באה יחד. אבל צריך להביא משהו לה ביחד. לכן מפה אנחנו לומדים שבחוכמה גדולה השכינה מסתירה לנו את האהבה כדי שנוכל להביא את עצמנו לאהבה. שיגיע האור דרך עשיו, דרך ההשתוקקות של עשיו, דרך ההשתוקקות העצמית, ועוד זה נביא לה ביחד. כשנוכל להביא את כל עשיו לה ביחד, זה יהיה דבר גדול. זה יהיה אהבה שלמה. בינתיים אפשר להביא את הכל. מביאים רק את הראש למערת המכפלה. אבל לאט לאט, טיפין טיפין, מתקנים את הכל, ובסוף, ביום הוא יהיה השם אחד ושמו אחד. אז נקבץ בקיבוץ גלויות את כל הרצון, תהיה תחיית המתים, יקום כל עשיו, כל עצם הלוז, כל מבחינת הנחש במומו, ולמרות שהוא יבוא במומו כדי למשוך את כל האור, נביא את הכל הביחד, ואז כבר יהיה עולם הבא, יהיה אפילו לעתיד לבוא. זאת השם, אז תהיה, יהיה האושר הגדול, תהיה אהבה הגדולה. עד כאן היום, תודה רבה.